שלום, שלום לכם, ברוכים הבאים לסריה נוסטה, הפודקאסט של הליגה האיטלקית. עכשיו אנחנו נסכם את המחזור השמיני וכל מה שהיה ככה מסביב, אנחנו כאן באולפן. מוטי וניר, שלום לדניאלי, שלום. אהלן, שלום, שלום. נמצאת מהסוכה ככה, הפוגה קטנה, לבוא לדבר איתנו? כן. צריך. גם, גם לבוא לדבר וגם לראות את המשחקים. כן. המשחקה, חיכינו לחזרה של הליגה אחרי הפגרה הקצרה. כן. פגרת הנבחרות, פגרה טובה לאיטליה. לגמרי. שעשתה... תוצאות טובות, ונשארת במקום הראשון, ונבחרת שנראית טוב, וחזרנו לליגה, כן. כמו שאנחנו אוהבים. חזרנו לליגה, וככה, אם מסתכלים באופן כללי על, על המחזור הזה, אפשר לראות שאולי, נגיד שהגדולות ניצחו, אבל כאילו גירדו ניצחון. גם נפולי עשתה את זה ב-1-0, גם יובי ב-1-0, גם מילאן עשתה את זה ב-1-0, וגם אינטר עשתה את זה ב-1-0. כן, ארבע קבוצות מהמקומות הראשונים שמנצחות 1-0, אבל אני לא חושב שה 1 0 זה סימן רע, זה, זה סימן טוב, זה סימן שצריך לנצח ובסופו של דבר מנצחים. אפשר להגיד שמהארבע הקבוצות האלה לאינטר היה את המשחק הכי קשה, המשחק חוץ באולימפיקו נגד רומא. ולכן ה האחת אפס הוא הכי איכותי, נגיד, <מ> מבין כל <ש> השאר. <ש> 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 כן, תראה, גם יוב בבית, בבית <ש> נגד לאציו, שנדבר על זה כמובן בהמשך, זה לא מובן מאליו לנצח. למרות שהיא הייתה צריכה לנצח את המשחק הזה, אבל בהחלט שהניצחון של אינטר היה הכי קשה מהחבורה הזאת. ואם אנחנו מדברים על הטבלה, אז היא מתחילה לאט לאט, אתה יודע, להסתדר עם הקבוצות שצריכות להיות במקומות הראשונים. אני חושב שלמעט רומא, שלא שם, אבל כנראה שתהיה שם בקרוב, כי בכל זאת היא כן קבוצה טובה, וגם בהפסד לאינטר היא הוכיחה את זה. אז כן, הטבלה מסתדרת. כן, הייתה קצת משוגעת בפתיחת העונה, אבל הנה כבר שבוע שלישי ברציפות אותה המוליכה, וזאת נפולי, ואינטריו ומילאן כולן מתחתיה. כן, גם בתחתית מתחילות לאט לאט להיראות הקבוצות שהולכות להילחם באמת נגד הירידה. אני מתייחס לשלושת העולות החדשות. אז euh, נראה שמשלושתם ונציה היא, היא באמת euh, הכי חלשה והסיכויים כן. שלה לשרוד בליגה הם מאוד מאוד נמוכים. היה מפגש ישיר בין פרמה לקומו עם משחק מצוין שהסתיים באחת אחת ואני חושב שאפשר היה לראות במשחק הזה שזה שתי קבוצות טובות. שתי כן. קבוצות שיש להן סיכוי טוב לשרוד את העונה הזאת. טוב, בסוף הפרק אני אספר לך משהו שהיה מעניין עוד יותר ביציע. במשחק של הזה, המשחק ולא, הזה? ולא, ולא במגרש, אבל זה, זה בהמשך. אני לא יודע איך אצלך בסוכות, יש לך מטבח, אתה יכול לייצר פיצות שם, איך זה עובד? כן, כן, 아, אז אז זה אחד ש... שמותר בו מותר, לא, מותר בו, בו עם, הכל. יש לכם סוכה כזאת עם מטבח. הסוכה צמודה, <laughs> המטבח הוא ליד. <laughs> okay. בנינו את זה ממש ליד. אז למי ה... אתה מחלק פיצות היום? תראה, האמת שלא היה מחזור עם אה, יותר מדי... כן, ל... לא היה משהו בולט. כן, לא היה, לא, לא היה שום דבר יוצא דופן. היו שתי מועמדות. אחת הייתה פיורנטינה, כן. שנמצאת 아, נכון, בתקופה נמש, מצוינת, ש, ועשתה ניצחון אדיר, עשתה 6-0 כן. על הלצ'ה הלצ בחוץ, אבל אה, היא לא תזכה, 아. כי מי שתזכה בסופו של דבר זה קליארי. קליארי, קאליארי, כן. כן. קאליארי ניצחה בבית את טורינו 3-2. כן, משחק משוגע. היא משחק משוגע, אבל קליארי גם מקבלת את זה כי היא בשלושת המחזורים האחרונים מנצחת 3-2 את פארמה בחוץ. עושה אחת-אחת בחוץ נגד יובה. נכון. ומנצחת עכשיו את טורינו, שלוש-שתיים. אז היא מקבלת פיצה מצטברת? היא מקבלת, לא, היא קיבלה גם בעל האחת-אחת עם... אה, היא גם קיבלת את הפיצה. אני חושב שהיא אחת עם יובה בחוץ, הם גם... כן, יכול להיות. לא בטוח, לא בטוח שהיא קיבלה. יובה קיבלה ניקיון, אבל לא בטוח שקליארי קיבלה, אבל עדיין היא מקבלת קליארי. קליארי, מקבלת את הפיצה. קליארי הקבוצה שראויה... הייתה בתקופה רעה מאוד, היא היא חזרה, עשתה כן, לקח זמן והיא, להשיג והיא, נקודות ראשונות. היא הזוכה. אה, מנקים, oh. אין מה לעשות, לצ'י להפסיד בבית אה, okay. 6-0 לפיורנטינה. אני גם, אה, זה היה משחק שאני שידרתי. תשמע, יש ללצ'י שלושה שערים מפתיחת העונה בשמונה מחזורים. פלוס אה, היא עפה בגביע נגד ססוולו, ומי ששכח שסוולו היא קבוצת סריה B השנה, נכון. היא לא סריה A. נראית רע מאוד, המשחק הזה, אתה יודע, הם, הם כבר היו בפיגור 2-0, ואז הם גם קיבלו אדום, ובאדום הם, הם ספגו את השלישי, דקה למחצית, זאת כן. אומרת, הם ירדו למחצית ב-3-0 ובעשרה שחקנים, כן. שזה היה כבר uh, קומדיה במחצית השנייה לא, השנה, אני ראיתי גולים. את התקציר לפחות, כמעט כל, כל ניסיון של פירונטינה הלך פנימה. במחצית השנייה זה כבר היה באמת uh, מצחיק. כן. אני די מופתע שגוטי, המאמן שורד בתפקיד בינתיים. שלו, אבל אני אגיד לך מה, אני חושב שמאחורי זה עומד אולי העובדה שהמשחק הבא של לצ'ה, אתה יודע איפה הוא? לא. בחוץ נגד נפולי. לא. להחליף מאמן כן. שיקבל את נפולי בחוץ, שם. כן. יכול להיות שאמרו, אתה יודעים מה? נו, לא גם את נפולי, כן, גם ככה נפסיד שם, נאפולי. ואולי אחרי זה, למשחק הבא, כן, נביא מאמן חדש, אבל לצ'ה, בסופו של דבר, לצ'ה היא המנקה. וכמנהגנו, יש לנו גם את שחקן המחזור. בוודאי, שהוא ש מקבל קינוח. שמקבל את הקינוח. גם פה לא היו דברים יוצאי דופן. היה לנו מועמד אחד שקוראים לו פינמונטי. כן, שהפקיע, עם צמד. שהבקיע צמד, זה שערו השלישי העונה, חלוץ של גנוע, שאני עד היום ממשיך להגיד ולטעון שאני לא מבין איך הוא לא בנבחרת ורספדורי כן בנבחרת אצל ספלטי. כן. בכל זאת חלוץ, איטלקי, אנחנו מדברים על החיסרון של חלוצים איטלקים, והוא נראה מצוין, הוא הבקיע צמד, הוא החזיר את גנוע מפיגור של 2-0 בבית נגד בולוניה, בצמד, כן. והיה מועמד מאוד מאוד, מאוד ראוי. אבל בגלל שפיורנטינה לא זכתה בפיצה, אז לקחתי שני שחקנים שלה. פעם יש לנו שני שחקנים שיחלקו 아, את המנה האחרונה אז ביחד. אז יכול להיות למנה גדולה, לא אמרת או, לי. או, או, או מנה גדולה, או, או שתי מנות, ש... או שתי מנות לא שונות, שתיים, שהם כן. יכולים כל אחד גם לתת לשני לטעום. אז אתה זה יודע, שני שחקנים לחלוף. של פיורנטינה מקבלים? כן, כן, כן. אוקיי. כל אחד הבקיע צמד, זה קטלדי וכל פני. אה, נכון, כן, הם כבשו כל שני אחד שני שניים. כן, שני קשרים, כל אחד עם צמד, לכל פני okay. השאר oh, wow. מדהים, wow. מהעביר, היה שער אחד. מדהים מהאוויר, לקטלדי היה שער... אבל הראשון של קטלדי היה יפה גם, בפעיטה... לא, אבל השני, בכדור החופשי. ואני אספר לך משהו על קטלדי בכלל, שזה הזיה. נו. No. קטלדי הגיע לפיורנטינה מלאציו, הוא היה ארבע שנים בלאציו. אוקיי. Okay. אבל אני מדבר על השלוש שנים האחרונות. בשלוש שנים האחרונות בלאציו, no. אתה יודע כמה גולים יש לו? בשלוש שנים האחרונות בלאציו. אחד. No. שתיים. אוי. יש לו שני שערים בשלוש שנים בלציו, ויש לו, ויש לו שני קמת? שערים ב-25 דקות. גדול. שני גדול. שערים במשחק הזה ב-25 דקות. <laughs> זה מדהים. אז... אתה euh... יודע, בגול השני הוא באמת רץ אליהם וסימן להם שתיים. הוא סימן שתיים, כאילו הוא, הוא, הוא היה בהלם כן, שיש לו שני שערים, שערים במשחק שערים אחד. אחד. כן, הוא סימן להם. כן, אז זה זהו, מאמינים. זה השניים שאי אפשר פה להפריד ביניהם, כי כן. כל אחד הבקיע צמד ושניהם היו מצוינים, אז כן. אנחנו נותנים להם... טוב, אה... מזל שהכינוך שלנו זה, זאת עוגה גדולה כזאת. שהם יכולים לאכול אותה ביחד. כן, זה טורטה דיריקוטה אי זה אומר... עוגת גבינת oh, ריקוטה, זה נראה טוב. עם אגסים. אתה שם לב לאגסים 아, שם אגסים בצד? אגסים אני לא אוהב. בצד, קור. אתה מקבל אותם 아, בצד. אה, הם בצד, אין בעיה, אה, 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 אפשר זה, לאכול זה את זה בלי. תקשיב, זה בסיס בצק פריך, מילוי קרמי עשיר של גבינת ריקוטה, מתוקה, אגסים טרימים חתוכים לקוביות, אתה יכול לשים בצד, ולעיתים מטבלים באיזה ליקר טוסקני מקומי. נשמע טוב, זה, יפה. זה בא מפירנציה הדבר הזה. כמה מדבקות אדומות? ארבע. ארבע. ארבע מדבקות אדומות. כן. הקינוח הזה, רק שתדע, מסמל את הפילוסופיה הקולינרית של טוסקנה, שזה אומר שאתה משתמש במרכיבים פשוטים, אבל יוצר משהו מורכב. יפה. יפה מאוד. אז טורטה דיריקוטה אפרה. יפה. יפה מאוד. חילקנו פיצות, חילקנו קינוח, נתחיל על בטן מלאה, את החידה. מה אוקיי, אתה אומר? אוקיי, מי האיש שזכה היום תראה, לחידה? תראה, בדרך כלל אני מביא לך מישהו שעשה משהו במחזור וכל זה וזה. היום הבאתי לך חידה על מישהו שאני פשוט חושב... שלא תהיה לי הזדמנות לשאול עליו חידות יותר, כי לדעתי הוא עוד מעט מסיים. לא יעשה שום דבר. כן. איוון יוריץ', המאמן של רומא. אני פשוט חושב שזמנו קצוב, ולכן אם אני לא אשאל שאלה עכשיו או שבוע הבא, הוא ייעלם. אז אני נותן לך חידה עליו. אוקיי, אז אני שואל, מה אנחנו לא יודעים על איוון שלנו, איוון יוריץ'. חשבתי שאתה הולך לשאול אותי מה הוא עושה ברומא בעצם. כן. מה, איך זה, איך הוא הגע? איך הגעת לשם? טוב, אז ככה. האם, אחד, הוא לא תכנן להיות מאמן. אחרי הפרישה שלו ביולי 2009, הוא, הוא למד... הוא קרואטי. כן. הוא למד אלקטרוניקה... קרואטי עוזר, בקרואטי. קרואטי, קרואטי. קרואת. אחרי הפרישה שלו ביולי 2009, הוא למד אלקטרוניקה והנדסת חשמל, ורצה להשתלב בחברה של אבא שלו, אבל איידוק ספליט, הקבוצה האחרונה שבה הוא שיחק, הציע לו לאמן ככה בקטנה במחלקות הנוער שלה. ואז הוא התחיל לעשות את זה, ואז הוא ראה שהוא אוהב את זה דווקא, והחליט לשנות כיוון, ואמר יאללה, אני אפתח את קריירת המאמן שלי ונהיה מאמן. הדבר השני, הוא מגדיר את עצמו כחובב מושבע של מוזיקת death metal. זה אומר, מה זה רוק כבד? זה רוק של 200 קילו כבד, כאילו משהו בצורה קיצונית, עם גיטרות בדיסטורשן, עם טיפוף אגרסיבי, ווליום מטורף, זה המוזיקה שהוא זה זה? אוהב. אני, אני, אני יודע מה זה. כן, זה מטאליקה וגנסטרס רוזס, זה חווה אלברשטיין לידו. זה מה שהוא אוהב. אוקיי. וכשיש לו זמן הוא הולך לקונצרטים וכאלה. הדבר השלישי, הוא אוהב לרשום כל דבר שקורה באימון. או במשחקים, יש לו מאות מחברות בכתב יד מלאות בפרטי כן, פרטים. אלפי נתונים, אתה יודע, כמה קרנות, מי השפה, לא, איזה מידת נעליים שלו, הכל. הכל כתוב שם. והדבר האחרון, זה שהוא סובל ממה שנקרא ואופוביה. שמה זה ואופוביה? זה חרדת נהיגה. זאת אומרת, הוא מתנהל על אופניים, או בתחבורה ציבורית בלבד, והוא מגיע לאימונים, נגיד במוניות, ברכבת, במטרו, וכאלה. ואופניים, ומשרד התחבורה באיטליה אפילו גייס אותו לקמפיין של עידוד שימוש בתחבורה ציבורית. אוקיי. בסדר? בסדר. יש לנו זמן, יש לי זמן כן, כאילו לחשוב שיפטו, על כל אותו, ה... כן, רק לפני שהפטרו אותו, זה יהיה טובה. בסדר גמור. אוקיי. טוב, יפה. אז אחרי שסבענו ואחדנו חידות, אנחנו עם המשחק הראשון. טוב, לדעתי המשחק המרכזי, גם על הנייר וגם בסוף, היה אינטר רומא. כן. אינטר רומא, תשמע, בכל זאת אינטר. בוא נגיד נכון עכשיו במקום שני, שתי נקודות מנפולי. מה, מה, מה איך התרשמת? כי, כי יוריץ' טוען שרומא שלו הצליחה כאילו להגביל את אינטר, הוא אומר, הצלחנו כן, לעצור אותה. ק, ק, קודם כל, זה, זה, לפני שאני נכנס לתוך המשחק ממש, אני ממשיך את העניין של הטבלה, כן. ש, שאני מתחיל לקבל את ההרגשה שהולך להיות לנו מרוץ אליפות בין, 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 בין שלוש קבוצות. זאת אומרת, אני, אני, אני מה, חושב ש... מה אינטריו ונפולי? אינטריו ונפולי. אוקיי. אני אגיד לך, אני חושב שבמילן יש יותר מדי צרות מסביב לקבוצה, זה, ובאמת, כן. וזה באיזשהו מקום, אתה יודע... זה, זה, זה מפריע, כן, זה לא זה נותן שקט, שם, זה, זה לא נותן לך את מה שאתה צריך בשביל באמת לרוץ עם הקבוצה. נפולי מאוד רעבה, ולנפולי כן. יש את קונטה, שבעיניי זה הרכש הכי גדול של, ה... של, ה... של, ה... של הקבוצה. יובה, שוב, גם רעבה לתואר, עם סגל מצוין, למרות שכרגע עם כל מיני כן. פציעות. ואינטר אינטר טוב. אינטר זה אינטר, וזה ימשיך אותנו לאינטר עם רומא, כן. אינטר זה אינטר. ואני חושב שהמשחק הזה, היה עוד הוכחה שכשאינטר באה למשחק באמת חשוב לה, אתה רואה שהיא באה מוכנה. כן. ו... והיא חזקה, אינטר. אנחנו כמה מדברים על זה שהם לא כל כך אה, אה, התרעננו. שהראש לא בליגה כל כך, וגם... לא, שהם, כן, כאילו שהם כרגע לא כל הראש בליגה, ושגם לא התרעננו בצורה יוצאת דופן, כן. והם כן יצטרכו לדעתי בינואר להתחזק עוד פעם. ואחת הסיבות, זה כבר עכשיו, אתה ראית, במשחק של אינטר עם... עם, עם רומא הם, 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 הם קיבלו שתי פציעות, מכות קשות מאוד. כן, גם צ'לנולו. פעם מחצית לו, הראשונה, גם צ'לנולו הצ וגם הצ'רבי. מה זה, <laughs> בתוך חצי שעה זה היה. בתוך חצי שעה הם איבדו שני שחקנים מאוד מאוד משמעותיים, וזה שני שחקנים שממה שאני קראתי ב, ב, אתמול בערב זה שהם לא ישחקו לא גם באירופה באמצע השבוע וגם כן. במשחק נגד יובה, כן. ובגלל זה אינטר כן צריכה בעיניי עדיין אה, אה, להתחזק. אבל אינטר הוכיחה במשחק, וזה היה קרב קשה, כי רומא שיחקה טוב. רומא הייתה חזקה, זה היה קרב לא קל בכלל, יובי, אינטר ידעה למצוא את הרשת פעם אחת מלנצל טעויות שם, אבל אני חושב שאינטר ממשיכה להוכיח. תשמע, היא, היא, יש לה מאמן אדיר, ויש לה סגל מצוין, למרות שהוא קצת צריך רענון, כמו שאנחנו כל הזמן אומרים, אבל היא מכונה. היא מכונה עובדת. הם לוחצים על הכפתור ביום שהם רוצים, והקבוצה טסה. כן. וגם התעורר לאוטרו, זאת אומרת, הוא גם כבש קול, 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 שער אדיר. לאוטרי לחלוטין. וחזר לעצמו, ותורם. תשמע, טוראם נהיה מפלצת, כן. תופך להיות, לא, אה... הוא הפך להיות... הוא המלך עכשיו לדעתי, טוראם, כן. למרות לאותו אה... אה... רוב. טוראם לגביו יש כבר... מה, אה... פריס סן ג'רמן ראיתי, פריס לא? פריס סן ג'רמן, מוציאים עליו 95 כן. מיליון אירו, קשה לי להאמין ש... שאינטר תסכים לוותר עליו, גם אבל... גם הוא בעצמו, אני חושב הוא, הוא מואב ב... בקבוצה, הקהל מואב בו. כן, אבל אתה יודע, מואב מואב זה, יש כסף. <laughs> כסף גדול, אני בטוח שמעבר לפריס סן ג'רמן זה גם שכר יותר גבוה, כן. אבל אה... בכל מקרה אינטר... אה... בדרך הנכונה, נראית מצוין, חזקה, הוכיחה במשחק קשה מאוד שהיא יודעת לעבור אותו. וגם מילה לרומא, למרות ש... רגע, ש... לפני רומא אני אגיד לך משהו, לאוטרו מרטינס, מסתבר שהוא כבש בפעם ה-133 במדי אינטר, וככה הוא השווה את שיא הכיבושים של שחקן זר במדי אינטר. האחד שלפניו קוראים לו אישטבע נירס, הונגרי, שעשה את זה בשנות ה-50. מאז לא קרה ששחקן זר... באינטר כובש 133 כן, שערים. כן, הוא הוחלף לקראת הסיום, ו וצריך להבין שלמשל של, לאוטארו, בניגוד לשחקנים האירופאים בפגרת נבחרות, כשהוא כן. נוסע עם ל ל ל לנבחרת שלו, שזה נבחרת ארגנטינה, כן, זה לא שעתיים טיסה. בדיוק, זה, זה מסע יותר קשה. לגמרי. לנסוע לדרום אמריקה, לשעות אחרות, כן. ל למקומות אחרים. אז כל המעברים האלה של השחקנים הדרום-אמריקאים, או לא משנה מאיפה הם משמעותיים. באים, שהם לא אירופאים, זה, זה, זה קצת יותר קשה להם. אגב, הוא מועמד לזכות בכדור הזהב לאותר, הוא אחד מה, מהחמישה, אני חושב, בטופ חמש. כן, נדמה לי שמסי אמר שמגיע לו, כן. ו... והוא אמר שמגיע למסי. למסי? הוא אמר. הוא אמר. הוא, לא הוא רוצה <laughs> שמסי ישים אותו בהרכב של הנבחרת. ומהצד השני רק כן, אי רוב, אפשר רוב, לא... כאילו עוד פעם, זה, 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 זה מאכזב שהיא, שהיא mm. כאילו, היא הפסידה והיא לא נמצאת למעלה במקום שהיא צריכה, אבל אני חושב שהם כן קבוצה טובה והם נתנו קרב לא, לאינטר, הם היו טובים, הם לא היו פראיירים בכלל. Mm. יש להם בעיות קצת עם הקהל, האולטרס שם גם okay. לא נכנס ב-15 דקות הראשונות. Okay. יש שם סיפור עם זלבסקי, אתה יודע את סיפור זלבסקי? לא. <No>. מה הסיפור זלבסקי? זלבסקי הייתה הצעה מגלת הסריי, שהכל היה כבר סגור מבחינת אה, אה, רומא, אה, שהייתה צריכה לקבל עליו הרבה כסף, וגם הוא היה צריך לקבל חוזה טוב, וממש ביום האחרון של החלון ההעברות הוא, הוא, הוא החליט שהוא לא רוצה, שהוא החליט שהוא נשאר ברומא, הוא כאילו פוצץ את כל הסיפור הזה. הוא נשאר ברומא, הם הענישו אותו. הם לא, הם לא שמו אותו ב, ב, בסגל בגלל ההחלטה שלו על דעת עצמו בסוף לא ללכת. ולמה אני מספר את כל זה? כי בסוף הגול... הוא ש... עשה טעות. הוא עשה טעות. כן. עכשיו, כאילו, הוא לא היה אמור להיות שם, כן. בסוף הוא נשאר והוא שיחק והוא היה בהרכב. והוא עשה טעות, גם הוא וגם שלי, כי זו הייתה טעות כפולה של שניהם. מצד שני, הוא עשה טעות בחצי המגרש, זאת אומרת... כן, אבל זה היה עיבוד כדור שהביא למתפרצת, כן. שעלתה בגול והוא הוחלף. כן. ויכול להיות שהמעמד שלו עכשיו, עד ינואר, לא יהיה כל כך טוב. יוריץ' אגב דיבר ואמר שלמרות ההפסד אנחנו בדרך הנכונה. הוא כן, אמר נראים... תוצאות יבואו בהמשך. תוצאות עוד יבואו, אבל אם נמשיך לשחק כמו ששיחקנו, לא כל, לא כל קבוצה שנפגוש היא ברמה של אינטר, כן. ואם נביא את היכולת שהבאנו נגד אינטר לקבוצות פחות טובות, אז גם התוצאות יגיעו. אבל תראה, גם כשאנחנו נגד קבוצות פחות טובות, עד עכשיו הוא ניהל שישה משחקים, השיגה שני ניצחונות. ואתה יודע לה... נגד זה, זה ונציה ואודינזר. אני חושב ש... הוא יצטרך להביא תוצאות טובות במשחקים מהר, הקרובים. גם כשלא משחקים, מהר הוא צריך לעשות את זה כי זה... כי נגיד גם נעין גולן וגם רניירי דיברו על, על, על הבעלים של רומא, על פרידקין, משפחת פרידקין, ואמרו שהם עשו טעות עם דה רוסי, שרואים את הטעות עכשיו, ושדה וש, רוסי, אין, רוסי אין, השיג... נראה שהצל הזה של דה רוסי המשיך להסתובב... כל עוד מגמגמים. כל עוד הם מגמגמים, ואנחנו לא, לא ניפול מהכיסא עם... נקבל כותרת שדה רוסי חוזר. לגמרי. ואתה, לפי מה שמעת בפתיחת הפרק שלנו, עם מקום עשירי עכשיו, אתה אומר שרומת תמצא את המקום שלה בטופ סיקס כזה? אני חושב שכן. יאללה, מאחל ליוריץ'. בואו נלך ליובל אציו. יובל מנצחת, 1-0, שער עצמי כזה, ומריו חילה שם של אצל נתן איזה נגיעה אחרי שדגלס, לא, לא, מי גביה שם את עצמו, לא משנה. קבל. כן, נכון? וניצחה 1-0. תשמע, מצד אחד היא ניצחה, מצד שני... זה קצת ימי ימין אלגרי, לא? אנחנו שידרנו את המשחק הזה. וקודם כל, עד ההרחקה של רומניולי, לאציו הייתה בשתי דרגות יותר טובה מיובה בטורינו. נכון. ושיחקה מצוין, ויובה לא מצאה את עצמה בעיניי, ההרכב היה לא טוב. המון ביקורת על דוגלס... לא, אלדיס, תכף נגיע. אבל קודם כל דוגלס לוויץ, שעלה... בסביבות ה... לא? בין 50 ל-60 כן. מיליון אירו, אה, קיבל הזדמנות ופתח בהרכב. אבל רק בגלל פצועים, אתה יודע, לא... רק בגלל פצועים, זה בכלל היה הרכב בעיניי לא נכון של מוטה, אבל אה, הוא אכזב שוב. והתעסקו בו כי הגיע לו אדום. הייתה לו עבירה כן. במחצית השנייה כן. של אדום, והיה כעס גדול מאוד של לציו שעבר לא התערב ולא החיכו כן. טוב. עכשיו פסומו ו... באיטליה שטוענים שהשופט טעה ועבר טעה והגיע כן, לו כן, אדום. כן, כן, הגיע לו, זה היה ברור שהם הגיע לו אדום, והרבה ביקורת עליו. אמרת על אילדיז, אני חושב שהוא מקבל הרבה מאוד מחמאות. על זה שבאמת הוא כישרון ענק, okay. והוא שחקן מצוין והוא עושה דברים יפים, אבל זה בדיוק המשחקים שקוראים לך כוכב, ושאתה לובש את החולצה מספר 10 של דל פיירו ביובה. Okay. זה המשחקים שאתה צריך לקחת את הקבוצה על הגב. Okay. לא מול עשרה שחקנים להיעלם מהמשחק ולא להיות מספיק מעורב במשחק. זה בדיוק הימים שצריך את השחקנים האלה, שאם אתה כבר קורא להם כוכבים, כשקופמיינרס פצוע ושגונזלס, ניקו גונזלס, שניהם לא היו. בסופו של דבר, מי שניצח את המשחק זה היה המחליפים, החילופים שהיו במחצית השנייה, בעיקר פג'ולי. נכון, הרגישו אותו מאוד שנכנס לקישור, ודיברו על זה שבניגוד ללוקטלי ולטוראם ולדגלס לואיז, הוא התחיל להניע את הכדור והוא התחיל לשחק לעומק, שהם כל הזמן משחקים אחורה ולרוחב. הוא גם בעט לשער בעצמו. הוא בעט, אבל לא, הם כל הזמן, בחצי הראשון עד ההרחקה הם עשו יותר אחורנית מאשר קדימה. נכון. וברגע שפג'ולי נכנס... אז uh, המשחק התחיל ללכת הרבה הרבה יותר uh, לכיוון השער של לאציו. גם דנילו קיבל uh, ממוט המחמאות, הוא אמר 아, כן. ש שהכניסה הוא... שלו, הכניסה שלו הכניסה רוח של מנהיגות, שהוא דחף כן. את הקבוצה. כי הוא קצת... Uh, כן, נדחק הצידה. עוד כמה נתונים ככה מסביב למשחק הזה מעניינים. קודם כל אג'יץ. Uh, הילד ממונטנגרו עשה כן. הופעת בכורה, ילד בן 18, מאוד מאוד מוכשר. אמר שזה חלום שהתגשם עבורו, ילד בן 18, הוא בא, אתה יודע, גם הוא הגיע ממונטנגרו, ישירות ליובה, כן, זה כן, לא שהוא עבר דרך... כן, הוא לא בא לנקסט ג'ינג כן, ועבר ו... לא, שם. לא, גם לא היה ב... בוורונה כן. או בוונציה, הוא ישר כן, הגיע ליובה. ליובה. כן. קיבל הזדמנות בגלל הפציעות, גם בעט יפה פעם אחת לשער, ושחקן מאוד מאוד מעניין. קצת נתונים סטטיסטיים. יובי אחרי שמונה מחזורים, ספגה שער אחד בלבד. בפנדל. בפנדל נגד קליארי. זה הכי מעט oh. שערים שהיא ספגה בהיסטוריה של המועדון. וואו. Wow. בשמונה מחזורים. ב-1966 ו-67 היא ספגה שני שערים עד המחזור השמיני. ב-86-87 גם, ב-2004-5 וב-2005 ו-2006. בשנים האלה הם ספגו שני שערים עד המחזור השמיני. זה פעם ראשונה שהם סופגים שער אחד בלבד. יפה. וזה מביא אותי לשוער שעומד שם בשער. למרות שאתה יודע, לא לספוג שערים זה לא רק השוער, אבל דיגרגוריו. כן. ומאוד מאוד מעניין על דיגרגוריו. לפני חמש שנים, ב-2019, הבחור הזה היה בסריה C בנובארה. ב-2019, בסריה C בנוברה, שנה אחרי זה, ב-2020, הוא היה בפורדנונה, שזה עוד קבוצת אה, אה, סריה B. אחרי זה הוא עבר למונזה, לסריה B. הוא עלה את הליגה, עשה איתה את השנה שהייתה לו בסריה A, ועכשיו ב-2024 הפך להיות השוער הראשון של יובה, וקיבל זימון ראשון לנבחרת האיטלקית פנאו. בחלון שהיה עכשיו של הנבחרות, הוא, הוא היה בסגל של נקראת כן. איטליה. וזה מדהים, תשמע, השוער שלפני חמש שנים היה שוער בסריה C, היום הוא שוער של אחד המועדונים הגדולים בכדורגל האיטלקי ושל הנבחרת, והוא שוער מצוין. שוער מצוין, גם יש לו, לו נתונים פיזיים מדהימים, והוא ממש מצוין. לגבי אלדיז, משהו קטן, ראיתי שהם הם, הם קוראים לו שם באיטליה עכשיו כל הפרשנים, שהוא נראה כאילו חיקוי של קיאזה, עד כדי כך הם אומרים. אומרים שהוא כאילו נראה כמו, כמו קיאזה בתקופה רעה שלו, לגבי אלדיז, ומזכירים שבספטמבר הוא כבש... בליגת אלופות והיה לשחקן הצעיר ביותר של יובל שכובש בליגת האלופות וכל המחמאות שהוא קיבל גם מדל פיירו עצמו yeah. והנה תראו איפה הוא עכשיו וילדי זה כמו שאתה אומר כן זה בלט מאוד במשחק הספציפי הזה שאתה מצפה משחקן כזה עם כל כך הרבה מחמאות שייקח על עצמו והוא, והוא, והוא לא היה טוב אני אסיים עם מוטה כן כי עוד פעם אני חושב שמוטה מאמן טוב אי אפשר להגיד שמוטה לא מאמן טוב ראינו מה הוא עשה בבולוניה העניין הוא שהוא קצת מאמן מוזר, אתה יודע, יש לו דברים נורא, נורא מוזרים ב... מה אמרנו שם? כאילו, כבר דיברנו על זה, כאילו, מה שהוא עשה בבולוניה, אתה לא יכול לעשות ביובה. כן. מבחינת ה... ה היחס ה לשחקנים, כמו שאמרת, כן, לחלוקת כן, דקות, זה... כן, כן. וגם התגובה שלו למשחק הזה הייתה קצת מאוחרת. למרות שבסוף הוא עשה את זה בדקה 53' את החילופים, כן. אבל כולם ציפו במחצית שיהיה איזשהו שינוי ב-0-0 מול עשרה שחקנים. הוא לא יודע, מאמן כזה... לא, כי הוא זה... מנסה לעשות בולוניה ביובה, אבל הוא לא מבין שהוא צריך, הוא צריך להיות יובה. הוא, הוא בא בראש של בולוניה. וזה אני אומר. וזה הוא, הוא גם עלי עם הקישור לא שדיברת הוא עליו. לא מאמן, הוא לא מאמן רגיל, הוא מאמן עם כל מיני רעיונות משוגעים כן. כאלה. ולא בטוח שלמועדון כמו יובה, הרעיונות המשוגעים כן. האלה... אין. אין זמן לזה עכשיו, פרק. כן, אבל, אבל כן מאמן מודרני ומאמן טוב, ש, שבסופו של דבר יובה גם נמצאת במקום טוב. כן. נמצאת במקום טוב. זה מקום טוב, ואמרנו, בין השלוש שירוצו לאליפות, אז, אז הצלע השלישית של המרוץ לאליפות, דיברנו על אינטר, דיברנו על יובה, נפולי, שבוע שלישי בפסגה, 19 נקודות, שתי נקודות יותר מאינטר, שלוש נקודות יותר מיובה, אה, ראיתי נתון אחד שאתה תאהב, שאתה יודע מה קרה, בפעם הראשונה מאז אפריל 2022, שים לב, היא שיחקה בלי לובודקה. כן, זה היה מדהים, ראיתי זה היה הייתי, נתון הוא... ש, שדיברו עליו, מה זה אומר? שהלובודקה הזה שאתה הצבעת עליו עוד שאף אחד לא יודע מי זה שהוא מאוד חשוב. מה זה מאוד חשוב? הוא השחקן הכי חשוב של נפולי. בכלל אין לזה ספק ואני אומר שזה שאתה רואה שפתאום הוא שנתיים לא נהדר ממשחק גם כמה הבחור הזה למרות העבודה הקשה והריצה והטיפולים. כן, זה מדהים, אבל אמרתי, אני חושב שבסופו של דבר, הרכש הכי טוב של נפולי זה קונטה. כן. זה, זה התחיל עם uh, הפסד במחזור הראשון, לוירונה? ומאז, uh, ומאז הם, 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 הם טסים למעלה הם קבוצה חזקה, הם ידעו לנצח גם ביום לא הכי טוב שלהם, וגם פה אני נותן לך איזשהו uh, uh, נתון שפורסם. עשו השוואה לנפולי של האליפות, כן. של, של ספלטי. כן. ונפולי של ספלטי הייתה במחזור השמיני עם שתי תוצאות תיקו ושישה ניצחונות, הפרש שערים שלה היה 18-6. זאת אומרת, היו לה 20 נקודות. ו20 כן. נקודות. ונפולי של קונטה... יש לה עכשיו 19 נקודות, כן. זה אומנם נקודה אחת פחות, 15-5 מבחינת אה, אה, היחס שערים, יש לה גם שישה ניצחונות, אבל יש לה הפסד אחד ותיקו אחד, זה מה שבעצם עושה כן. את ההבדל של הנקודה. אבל אה, בנפולי רואים בזה השוואה של, אה, של פתיחת עונה של אליפות. כן, לגמרי, וכל פעם דווקא קצת מפחד מזה, הוא כל פעם אומר להם, יש יותר מדי התרגשות סביב הקבוצה, אה, הוא אה, אומר להם. אני, אני חושב שבמאבק הזה שאני, שאני מדבר עליו, של אה, נפולי, אינטר ו, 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 ויובה, איפה שנפולי עם קצת יתרון זה שאין לה אירופה. נכון. פחות עומס ופציעות אולי לשחקנים. כן. Okay. אבל מצד שני, לנפולי אין את התחרות שקונטה דיבר עליה, שהוא okay. רוצה קבוצה תחרות, ואני חושב שגם לנפולי מבחינת הסגל... אין לה את העומק שיש ליובה ושיש ל... לי... אבל אולי היא לא צריכה, כי אתה אומר שיש לה פחות משחקים. היא כן צריכה, לשחקים. היא כן צריכה, כי אתה יודע... אבל הנה, הוא מעלה פתאום דוד נרס מה, מהספסל. אז בסדר, אז יש את השלושה, ארבעה שחקנים טובים, אבל אתה צריך... ביובה ובאינטר יש את השמונה שחקנים לגמרי. הטובים. לגמרי, זה כן. זה לא, זה לא אותו כן. דבר. כן. סתם אני נותן לך דוגמה, שאם במקרה פצוע, לוקקו נפצע... כן. אז, אז מי? זה, בסדר, יש את ג'ובני סימאונה שהוא כן. חלוץ לא רע, ורספדורי בעיניי שהוא... לא מספיק טוב, אבל כאילו זה המקומות שלא רואה בנאפולי תחליף באמת לכוכבים הגדולים. ומה אתה אומר על זה שנאפולי, זה, זה גם נדיר, שפתאום יש לה בהרכב שני סקוטים. סקוטים, אתה יודע, <laughs> מאיפה זה בא הדבר הזה? <laughs> זאת אומרת, כן, גם מקטומנה... כן, שוב, על מקטומנה היה דיון מאוד גדול, כל העניין הזה באנגליה, על הוויתור של יונייטד. כן. וכן, יש פה שני סקוטים, לא משהו שאנחנו מרגילים אליו, אבל... הלכו עם מיקרופון משוטט ברחבי נפולי, בטלוויזיה המקומית שם. בזמן ו... המשחק? לא, אחרי המשחק, אחרי המשחק. סתם, ככה הסתובבו בנפולי והראו, ניגשו לאנשים בנפולי ואמרו להם, תגידו את השם של האיש הזה, והראו להם סקוט מקטומנה, ואנשים לא מצליחים להגיד מקטומנה. סתם... הנפוליטנים לא מצליחים להגיד. יש כל מיני שמות, כל מיני וריאציות, זה נחמד, אתם יכולים ללכת לראות את זה. אני אספר עוד משהו קטן לגבי המשחק עצמו. האיצטדיון הזה קרלו קסטלני ששם נערך המשחק נפולי נגד אמפולי או אמפולי נגד נפולי לא ראה גול העונה זאת אומרת עד, עד, עד שנפולי הגיע היו שלושה משחקי בית <חק> לאמפולי 00, שלושתם כן. היו אפס-אפס. אחד אם יהיו <חק> ואני כן, זוכר זאת אומרת, מישהו שקנה מנוי לאמפולי Uh, אתה יודע, לא, לא ראו גולים, לא, עזוב של הקבוצה שלו, הם לא ראו גולים בכלל באיצטדיון. הפעם האחרונה שהיה שם גולים זה היה ב-26 במאי, אז שאמפולי הפסידה לרומא 2-1, מאז לא היו גולים באיצטדיון הזה. וגם הגול הזה היה של... בפנדל. זהו, והפנדל של כבר ארץ חליה, שהוא רק פנדל, זה היה הגול הראשון שיש באיצטדיון הזה. אז uh, צריך שם להחליף את המזוזות, אני לא יודע, מה, משהו לעשות. זה, כן, זה נתון מדהים, אתה רוצה נתון יותר מדהים? בטח. טורינו. אתה יודע מה קרה לטורינו? ארבעה משחקים ברצף 3-2. אתה נתקלת פעם לא, בדבר כזה? נתקלתי ב-1-0. ארבעה מים. משחקים 3 רצוף, 3 טורינו עושה אה, 3-2. אה, טורינו, בשלושה מקרים היא הפסידה. קודם כל, היא, היא עכשיו הפסידה לקליארי כן, 3-2. כן. היא לפני זה... הפסידה לאינטר 3-2 בחוץ. היא הפסידה ללציו בבית 3-2. והיא ניצחה את ורונה בחוץ 3-2. מדהים, I mean, לא, באמת זה, זה תוצאה לא שגרתית. ארבעה משחקים ברצף 3-2, מה זה לא שגרתי זה, זה, אתה יודע איזה הסתברות יש לדבר הזה? זה כמו לאנשים שהולכים לקזינו, אתה יודע מה זה ריפיט? ריפיט זה שנופל נגיד כן. מספר. אתה אומר לו... תחשוב שהמספר ייפול ארבע פעמים רצוף. כן. לא, זה... זה ארבע פעמים רצוף לעשות 3-2, זה <דורף>. משהו באמת שהוא הזוי. אז כן, זה דומה קצת למגרש ביתי שאין בו שערים. לפני שנעזוב את נפולי, עוד מילה אחת לגבי קונטה, כי אתה גם בצדק אומר שהוא הדבר של נפולי, אז שאלו את לוקקו מה, מה סוד ההצלחה של קונטה, הוא אמר, תקשיבו, ממי שהתאמנתי אצלו וראיתי או שאני מכיר, אנצ'לוטי, מוריניו וקונטה הם, הם השלושה מאמנים היחידים שיודעים ליצור חברויות בינם לבין השחקנים ובין השחקנים לבין עצמם בתוך הדר הבשה, הוא אומר, וזה... זה הסוד של קונטה, הוא אומר שהוא מצליח לייצר איזושהי מקשה אחת של קבוצה. אתה הולך עם זה? אוקיי, אני חושב שיש לו גם כדורגל מעבר לדבר הזה. לא, בסדר, תראה. לוקאקו, כשהוא משחק בקבוצות הגדולות, אז לכל אחד מהמאמנים יודע כדורגל, כן. אחרת אף אחד מהם לא היה מגיע להיות מאמן כן, במועדון גדול. כן, אז זה ערך המוסף, אתה אומר. הוא מרגיש שהערך המוסף, בדיוק, של מאמנים מה, מהסוג האלה, במועדונים הגדולים האלה, זה שהם יודעים להתחבר לשחקנים, הם יודעים לדאוג לזה שהשחקנים יהיו מחוברים בינם לבין עצמם. זאת אומרת שזה דברים שהמאמן שם עליהם דגש. הוא לא בא... עושה את הצד המקצועי שלו, מסתכל כן. על הצד המקצועי, שהקבוצה תשחק טוב, תתאמן טוב, והשאר לא מעניין אותו. זאת אומרת שהוא מתעסק גם בדבר הזה, ומבחינת לוקקו זה הדבר שהוא מאוד מאוד משמעותי, ונותן לשחקנים את האקסטרה הזאת שקבוצת כדורי... מי שחיזק אותו היה גם ג'ובאני סימאונה, שאמר שקונטה מזכיר לו את אבא שלו, זאת אומרת, מהבחינה הזאת שהוא מרגיש שקונטה זה כמו עוד אבא. שזה גם חלק ממה שמתחבר לסיפור הזה. מי שממש לא מרגיש כמו אבא, ואני רואה שהוא לא יודע לנהל את חדר הלבשה, זה אדון פונסקה, שעושה מלחמת פורטוגל בינו, שהוא פורטוגלי, פורטוגלי, לרפאליהו. ורפאליהו אמר, אני לא מבין מה קורה, כי בנבחרת ובפורטוגל יודע, כולם אוהבים אותי. אבל אתה, אתה בעצמך... בשידורים שלנו, כן. בעיקר כשאנחנו בחגיגה האירופית, וכל פעם אנחנו נתקלים בפורטוגל, וליאו כן. נותן הצגות, אתה אומר, אני לא מבין, איזה מילו, יופי, תראה איזה, יופית, איזה הצגות נכון, הוא נותן הוא הוא פורח בפורטוגל, ובמילה הוא לא עושה כלום. אז אולי האשמה בסוף היא על לאו, <ליהו>, אולי על לאו, בסופ... כאילו, למה? לא אבל, יודע. אבל במקום אחר הוא פורח, ופה אבל אבל הוא, הוא רוצה אותו. אבל פונצקה נתן לו לשחק, הוא לא ישב על הספסל, הוא נתן לו לשחק, והוא כל הזמן מאכזב. אני אומר לך מה שאני אמרתי לך עוד בסוף עונה שעברה. לאהו מצד עצמו במילן. כן, זאת טעות שהוא נשאר כאילו. הוא, אני חושב שאם מילן רוצה שקט במועדון שלה, אי אפשר להתעסק כל הזמן עם השחקן. אי אפשר. אי אפשר שהסמאמן ישים אותו בספסל, והוא יהיה מתוסכל, והקהל כן אוהב את זה, ולא אוהב את זה, והתקשורת, וההוא ככה וזה ככה. הוא כוכב יותר מדי גדול, והוא צעיר. אתה יודע, זה לא שחקן בסוף קריירה. נכון. שאתה אומר, יאללה, נפטר. לא, הוא בגיל שיא. הוא בגיל שיא. הדברים לא מסתדרים. אני חושב שבחלון ההעברות הזה בינואר, אה, אה, מילן צריכה לשים אותו על המדף ולהגיד, אה, לטובת המועדון, לא בגלל שהוא לא שחקן, הוא שחקן ענק, אבל אם הדברים לא מסתדרים, אז, אה, אז יכול להיות שהם צריכים שקט. להתעסק עם הסגל שיש להם, יש להם מספיק שחקנים טובים גם בלעדיו, okay. ולמכור אותו, להכניס okay. כסף למועדון. נזכיר שבמשחק הזה הוא ישב על הספסל ולא שיתף אותו. והוא בכה על זה אחר כך וזה, ופונסקה אמר... כן, 아... אבל <אח> הם... הם... הם היו בשחקן פחות, אל תשכח שהייתה שם הרחקה, ריינדרס הורחק, <אח> וברגע שמרחיקים לך שחקן, אז אתה לא <אח> כל <אח> כך עושה חילופי התקפה, <אח> <חילופה> פחות... <אח> התקפה. <אח> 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 אתה יותר אבל <אח> <אח> עושה... אבל עדיין, הוא לא פתח איתו. לא, הוא לא פתח איתו <אח> בהרכב, אבל <אח> אני <אח> אומר... <אח> אה, אתה אומר, לא הייתה לו כוונה לייבש אותו, פשוט מה שקרה במשחק. כן, כן, הוא כן הכניס, נדמה לי, תמי אברהם הוא כן הכניס כמחליף, אבל... יכול להיות שהוא הלך עם זה עד הסוף, אמר אני הרי לא, ושישב בחוץ ולא ישחק. תשמע, אבל פונסקה, יש לו בעיה עם שחקנים. זאת אומרת, אתה זוכר שהיה את ההפסקת מים הזאת, ותאו ארננדז ורפאי לאו החרימו את הפסקת המים ולא באו לדבר שם, וגם היה... ברגע שתאו ארננדז ולאו חברים מאוד קרובים, והוא מתעסק עם אחד, זה גם גורר את השני. כן. כי תיאו ארננדס מחובר ללאהו, לא מחובר כן. לפונסקה. כי, כי היה להם עוד קטע איתו, עם, עם הפנדלים נגד פיורנטינה, שהוא אמר להם שפוליסיק הוא הקובע, הוא הבועטה המרכזי, והם נתנו לתיאו ארננדס, כי היה לו יום הולדת באותו יום, על דעת עצמם. <laughs> ואחר כך נתנו לטמיהו אב, אברהם, כי אמרו, רצינו לפרגן לו, והם החמיטו את שני הפנדלים. כן. ואגב, הוא לא העניש אותם, הוא אמר, אני לא, לא מאמין בעונשים, הוא לא העניש לא אותם. ואני אגיד לך עוד משהו לגבי זה שאתה אומר שישימו סתם דוגמה, קוסטה קורטה למשל אומר עליו, שהוא לא חושב שלרפאלי ההוא יש מקום בטופ 100 של השחקנים בעולם. הוא אומר מבחינת איומים לשער, בישולים ושערים, הוא אומר לדעתי, הוא לא בטופ 100, ומבחינת מנהיגות הוא אומר, הוא אפילו לא בטופ 150. הוא אומר, נכון, פיזיות, מהירות, אתלטיות, הוא כן, הוא בעשירייה הראשונה. אבל, אבל כל השאר... תשמע, לא, לגבי לא מנהיגות, לגבי אס... מנהיגות, אני מסכים איתו, אתה יודע, אבל לא, לא, לא כולם מנהיגים. שחקנים שהם מנהיגים ושחקנים שהם לא, הוא לא חייב להיות אה, מנהיג. אבל לגבי הטופ 100 בעולם, ב ביכולות שלו, בוא נשים אותו בריאל מדריד או בברצלונה, ואחרי זה נשאל ו... את קוסטר קורטה מה הוא חושב עליו. יש שאת לי תחושה שאתה לא עף לא על הדברים של קוסטר קורטה. <laughs> לא, כאילו, <laughs> אני חושב שהוא מזלזל בליאו, וליאו... הוא שחקן ענק שפשוט במילן זה לא, לא, לא בא לידי ביטוי מספיק. תראה עוד בעיה שיש לפונסקה למשל, זה שהוא נתן למייק מיניה לענוד את סרט הקפטן מול אודינזה, עכשיו משחק אחרון, וזה הקפטן החמישי שלו. אנחנו מחזור שמיני, כבר חמישה אנשים לבשו את סרט הקפטן, זה גם מראה על משהו, ב, לא יודע, בייררכיה של הקבוצה, לא? כן? או שזה לא משנה. משהו, לא, זה קצת מוזר, אבל יכול להיות ש... לא, מה הסיבות לא, אמרו שפעם ש... אחת זה היה פצוע, זה היה בסדר, קלאבריה... עדיין... בריאה... נכון, אבל נראה <אנ>... הוא היה פצוע, הוא לא יכול היה לשחק או משהו, אבל... אבל עדיין, חמישה שחקנים שונים עם סרט הקפטן. אני זוכר תופעה כזאת בברזיל עם צ'יצ'ה, הוא אהב לעשות כל משחק נבחרת. קפטן אחר, אבל נראה לי שנבחרת וקבוצה זה משהו שונה. כן, זה שני דברים שונים, למרות שבכל מקום, גם, בקפ... גם בנבחרת וגם בקבוצה, בסופו של דבר יש את קפטן, שהוא הקפטן, ה... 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 ויש לו את הסגן שלו ואת השלישי. בדרך כלל זה שלושה שחקנים בקבוצות. כן. יש שלושה שחקנים שבמידה ואחד מהם, לפי ההיררכיה, כן. איננו, זה עובר לשני פה. מחזור שמיני כבר חמישה קצת, שחקנים? אה... אז כן? אני אומר, אז הכל ביחד, קצת כל הבעיות עם מוזר. רפאליהו, הבעיות עם בועתי הפנדלים והבעיות עם, ה... עם, ה... עם הקפטן. כנראה שפונסקה לא, לא מסתדר שם. טוב, אני חושב שהתוצאות של המשחקים הקרובים של מילן שוב יקבעו לאן זה הולך איתו. כן, טוב, סיפרנו אז שהיה לו מזל שהוא ניצח בדרבי, אחרת הוא בכלל לא היה מגיע לאזור הזה. קבוצה האחרונה שנשים עליה ככה את הדגש זו פיורנטינה, כי אם אתה זוכר הייתה לה פתיחת עונה מאוד מאוד קשה, ורפאלה פלדינו, תשמע, פתאום אני רואה ארבעה ניצחונות בחמישה משחקים האחרונים. כאילו בכל המסגרות, אבל... זה התחיל לפני חודש. זה התחיל לפני חודש. זה התחיל ב-22 בספטמבר. אני זוכר את זה בגלל שרשמתי לי את היום שגודמונסון עלה מהספסל נגד ליצ'יום במחצית. כן. וב-1-0 פיגור נהיה 2-1, ומאותו רגע ההשתלבות של גודמונסון בקבוצה, הוא אחר כך הוסיף גם עוד שער אחד. פיורנטינה מתחילה להשתנות ומתחילה... לשחק ונראה טוב. היא כבר מקום חמישי, מבלי ששמנו לב. במקום החמישי, הם לקחו נדמה לי 10 נקודות מה12 האחרונות. כן, כן. פלוס היה להם גם ניצחון באירופה באמצע... בקונפרנס ליג, נכון. בקונפרנס הם ליג. הם ביצחו את וילן בדרך גם. והם נראים טוב, הם קבוצה שונה לגמרי מהקבוצה של איטליאנו. איטליאנו שיחק 4-3-3, וזו הייתה קבוצה של שחקני כנף. זאת אומרת, או השחקני כנף או המגינים היו מאוד מאוד משמעותיים ומאוד מאוד התקפיים, ופה פלדינו שינה את הקבוצה לקבוצת קישור. זאת אומרת, מי שנותן את הטון אצלהם, זה הקשרים. זה קולפני, זה, זה, זה קטלדי. היה uh, מצוין, uh, הוא משחק עם, uh, עם, עם הרבה פעמים עם uh, שני חלוצים ביחד והוא וה, שינה, הוא שינה את הסגנון של הקבוצה, הם גם כן uh, אכלו אותה ב, במשחק הזה נגד uh, לצ'י גודמונסון קרא שריר, הוא נפצע <אח> ויצא, כן, הוא <אח> נפצע <אח> ויצא <אח> ממש <אח> בהתחלה, <אח> על ההתחלה <אח> הוא uh, uh, הוא יצא ו... ואחריו גם מויזה כן נפצע, הם איבדו את שניהם במחצית הראשונה, משהו כמו שקרה לאינטר, כן. אבל בגלל שיש לו את בלטרן ויש לו באמת סגל שם עם, עם הרבה מאוד קשרים טובים, אז הם התגברו על זה, הם גם תפסו את לצ'י שהיא חלשה מאוד והם שיחקו טוב, הם נראים טוב, פלדינו בכלל היה מורחק, הוא לא נהיה לא לא בו... את המשחק, מוחק, הוא היה מה, מורחק מה, כן. מהמשחק נגד מילאן. וגודמונסון, mm -hmm. אם כבר אני מזכיר את העניין של הפציעה שלו ונראה כמה זמן עכשיו עד שהוא יחזור, כי זה יכול להיות חודש בחוץ, עכשיו לפחות. זו הבשורה הרעה שהייתה לו בשבוע הזה, אבל הייתה לו גם בשורה טובה. שמה? שהוא אה, נוקע מהחשדות לאונס. 아, היה לו 아, איזה וואלה. סיפור של, כן, של איזה תביעת אונס. ו... כל האיסלנדים שם כן, במהיות. אבל הוא, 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 הוא זוכה, הוא קיבל... טוב, החריגו אותו כן, מהסיפור הזה. כן, זה משהו ש... פחות. את החור... אתה יודע שפיורנטינה כובשת שישייה ראשונה במשחק חוץ בסריה מאז אוקטובר 66. אז היא עשתה את זה ששתיים מול ונציה. וטוב, נראה, כי, כי באמת פלדינו בא לפיורנטינה, קיבל את העלייה כן, האחרונה הציפיות... טובה במונזה. כן, אבל הציפיות... פיורנטינה, אני לא רואה את פיורנטינה... זה יהיה... זה לא, היא אה, לא תרוץ אליפות, אבל... לא, אה... אני אומר, אם היא תגיע לצ'מפיונס ליג, כאילו, תהיה אה. 1-5, זה יהיה הישג אדיר. אני חושב שהיא 6-7-8, כמו שהיא כמעט בכל שנה, אבל, אבל היא, היא, היא נראית טוב. הם נראים, הם נראים ממש טוב, ויש להם סגל מצוין, הם עשו מהפכה גדולה מאוד בסגל. הרבה מאוד שחקנים מאוד משמעותיים כן. עזבו שם. ניקו גונזלס שהלך לאיוב, ובונה כן. ונטורה, נכון. שעזב אחרי הרבה שנים, כן. מילנקוביץ' הבלם, מילנקוביץ' והצ'כי ברק, באמת, כן, הם עשו, עשו הם שם מצל... מהפכה מאוד מאוד גדולה, אבל בינתיים עכשיו זה, זה מתחבר להתחבר. להם. אמרת הקבוצה האחרונה, אבל מילה אחת גם על אטלנטה. כן, ועל את... טגי. אטלנטה, קודם כל אטלנטה זה יהיה גספריני, ותכף אני אספר לך על גספריני, oh. אבל קודם כל אטלנטה לאט-לאט. גם מתחילה לטפס חזרה למעלה. לא, לא, לא בשביל להיות אלופה, אבל כן להיאבק על ה-Champions League, ללא ספק. רטגי עכשיו מלך השערים כן. לבד, לפני זה הוא היה עם... עם טורם ועם... תורם ביחד, ועכשיו הוא ברח כן. עם עוד גול. היה, גול. היה שם גם דוביק היה שם לידם, אבל כן, עכשיו הוא לבד. לא, מה, הם עם שמונה... כן, הוא נבל עכשיו. איפה עם שלושה 아, שערים. אה, עם שלושה, אה, כן. טוב. לא, הם היו, הוא ותורם שמונה, נדמה לי שהוא עלה לתשעה. זכרתי עוד אחד. אוקיי. והוא okay. הבקיע שער מדהים נגד ונציה, עם הקפצה חכמה מעל השוער. כן, השואר, ראיתי את הצ'יפ הזה. אבל, אבל זה. הסיפור זה גספריני. ופספסנו, כי זה כבר קרה אחרי הניצחון. לפני שיצאנו לפגרת נבחרות, הם ניצחו חמש אחת את גנואה. Mm. והניצחון הזה של אטלנטה וגספריני על גנוע, הכניס את גספריני למועדון ה-900. מה זה אה, מועדון ה-900? 900 הופעות? 900 נקודות. נקוד, אה, מאמנים וואו. שצברו... 900 ב, נקודות ב, בסריה A. בסריה A, מאז שהתחילה אה, שלוש נק... נקודות. אוקיי, נו, כן, בטח בטח אנצ'לוטי שם, מי שם? אז קודם כל, אה, ג'ובאני אה, טרפטוני... הוא אה, האיש עם הכי הרבה, צבר הכי הרבה נקודות אי פעם בקריירה של מאמן איטלקי, אבל זה כולל את התקופה של השתי נקודות, הוא עשה 1,264 נקודות. Okay. אבל פה נכנס גספריני, שעכשיו זה כבר 903, כי ה-900 היו במשחק לפני של... הניצחון. לפני הניצחון. לפני okay, הניצחון האחרון, okay. הוא, הוא כבר חדימה. היום עם, עם, עם שלוש נקודות, אז יש לנו ככה, גספריני הוא במקום הרביעי. עם ה-903 כן. נקודות שלו, והוא עשה את זה ב-568 משחקים. ובעיניי רובם באטלנטה, למרות שאולי הוא אימן פה ושם בעוד איזשהו מקום. במקום השלישי זה אנצ'לוטי, עם 948 נקודות. כן. אגב, גספריני, את אנצ'לוטי יכול לעבור העונה. זאת אומרת, נשארו עוד איזה 30 משחקים, okay. ואם הוא יעשה 50 נקודות עד סוף העונה okay. עם, 아, עם הטלנטה שלו, okay. אז הוא, הוא יעבור את אנצ'לוטי. Okay. במקום השני, ספלטי, 996 נקודות, ב-554 משחקים. Okay. במקום הראשון, <שע> <שע> אלגרי. <שע> אלגרי, אלגרי, okay. יש לו 1,012 נקודות שהוא צבר במהלך הקריירה שלו ב-506 משחקים, אבל גספריני נכנס לרשימה <שע> <ל> <שע> מאוד מאוד מכובדת. של, של הטופ של המאמנים בסריה. כן, נכון, יפה. Uh, זהו, נראה לי שעברנו על כל מה ש, שרצינו. Uh, הגענו, הגענו לחידה. הגענו לחידה. לחידה. לחידה, תן לנו לפתוח אותה שוב. אנחנו דיברנו... על לנו, יוריץ'. דיברנו על יוריץ'. אם כן, נספר שוב uh, ארבעה דברים על uh, איוון יוריץ'. דבר אחד נכון. Uh, אחד, הוא לא תכנן לא להיות מאמן. אחרי הפרישה שלו ביולי 2009, הוא למד אלקטרוניקה והנדסת חשמל, רצה להשתלב בחברה של אבא שלו, אבל היידוק ספליט, הקבוצה האחרונה שבה הוא שיחק, הציע לו לאמן במקביל... בנוער של הנערים, נוער, וזה גרם לו לשנות כיוון, הוא התאהב בזה ואמר וואלה אני אמשיך. הדבר השני שאולי זה שהוא מגדיר את עצמו כחובב מושבע של מוזיקת death metal, רוק כבד בצורה קיצונית, גיטרו, דיסטורשן, כל הסיפור, הולך להופעות כשיש לו זמן. הדבר השלישי זה שהוא אוהב לרשום כל דבר שקורה באימון או במשחק ויש לו מאות מחברות בכתבי יד, הכל מלא בפרטי פרטים, הכל וזה. או הדבר האחרון זה שהוא סובל ממה שנקרא ואופוביה, שזה... חרדת נהיגה. הוא, הוא מתנהל על אופניים, תחבורה ציבורית, מוניות, רכבת, ולכן הממשלה או משרד התחבורה באיטליה לקח אותו לקמפיין לעידוד שימוש בתחבורה הציבורית. טוב, אני, כרגיל, יש לי שני מועמדים או. לסיום. כן. המועמדים שלי זה שתיים וארבע. מוזיקה? המוזיקה ופוביה. וארבע. כן, לא יודע, לא נראה לי שהוא הגיע במקרה לאימון. לא נראה לי, וגם לא נראה לי. מה זה היה השלוש? שהוא רושם הכול. שהוא רושם הכול, כי אני רואה אותו. זאת אומרת, אני רואה אותו במשחקים, אני לא רואה אותו רושם שום דבר. אז מה, הוא רושם אחרי המשחק? צריך לרשום בזמן אמת. זוכר. אין דבר כזה. אם אתה רושם כל דבר, אתה רושם אותו שזה קורה. אוקיי. אתה לא יכול לזכור כל דבר ולרשום אחר כך, אז זה כאילו הסיבה שאני מוציא את זה. יכול להיות שאני טועה, אבל... טוב. זה ה... זה... אולי מישהו רושם לו, נו. שתיים או ארבע נראה לי יותר הפוביה יש לו לוק של מישהו ששומע את המוזיקה הזאת, הוא נראה כל הזמן כאילו, <laughs> כאילו <laughs> הוא יצא מהופעה של זה. <laughs> אני <laughs> הולך על שתיים. אתה רוצה מוזיקה? אני הולך על המוזיקה, הוא נראה לי טיפוס כזה, כאילו הוא הכי לא הטיפוס הזה בלוק שלו, כן. אבל כנראה שבגלל זה זה כן נכון. אתה יודע בן כמה הוא? כן, אני יודע, הוא, הוא בגיל של בקאם, הוא בן 40, כן. אני זוכר, אתה יודע למה אני יודע שהוא בגיל אירו של בקאם? כי הראו אותו בקאם. הראו תמונות שלו ושל בקאם, הוא פשוט של נראה, כן, כן, קצת יותר מבוגר מבקאם הוא נראה. טוב, אתה רוצה תשובה? אני, אני הולך על שתיים. תסתכל. אוהב את זה. אני גם יודע שזאת, אתה יודע מי אלה? לא. זה סתם. כיס. כיס? בטח, זה להקה... זה כיס, יש שם ישראלי בלהקה הזאת. באמת? זה, בטח. וואו. אני יודע שרדיו כיס כיס בנאפולי, לא אבל זה לא קשור. לא, לא, קשוב. זאת להקת כיס, ויש שם... שמה... זה שמוציא את הלשון, כן? זה בכלל בחור ישראלי <laughs> שגדל בחיפה, והם היו... אני הייתי בהופעה שלהם בניו יורק. וואו. שאתה עוד לא נולדת. מה אתה אומר? כן. מה למה, אתה מקשיב למוזיקה הזאת? אני לא מקשיב, יש להם שני שירים טובים, אז פשוט <laughs> היה יופי, <אופה, laughs> לקחו אותי. <laughs> אבל uh, זה היה באמת לפני שנולדת, זה היה ב-1979. לפני שנולדתי. <laughs> הרבה לפני שנולדת. כן. יפה, האמת, אבל אה... אני, תדע לך שאני אתה... כמו אטלנטה, אה, כן, אתה ממש, אני מתחיל לטפס בפיורנטינה, אני אטלנטה ופיורנטינה, אני, אני, ופיורנטינה, אני, אני מתחיל אני לטפס במעלה אות... הטבלה. אותי זה אי שזה המוזיקה שהוא שומע. יש לו לוק של מישהו כזה, אני אומר לך. טוב. תקשיב, יפה. אני אסיים בכמה חדשות שמצאתי, שאספתי. תקשיב, כן. אחד, קודם כל, רוברטו מנצ'יני עומד ממש פסע מפיטורים באימון נבחרת סעודיה, לא מרוצים שם ממנו, הוא מונה באוגוסט 2023. ובשכר של 25 מיליון אירו, נבחרת סעודיה תחתיו הודחה בשמינית גמר גביע אסיה והיא בסכנה להחמיץ את המונדיאל הקרוב ב-2026. בחלון אוקטובר עכשיו שהיה במשחקים הוא הפסיד 2-0 ליפן, עשה 0-0 מול בחריין ומה שחס... שמפריע בין הפיטורים לבין זה שהוא עדיין בתפקיד זה שהמלך של סעודיה צריך לחתום על ה... על ה... שהוא מאשר את ההחלטה. הוא עסוק כרגע המלך. כל... כל ה... כן, אז זה מה שקורה. דבר שני ביתם של דוגלס ואלישה לואיז. בואו נזכיר שאשתו... אלישה אשתו... זה אשתו השוויצרית שמשחקת באנשים של יובל. משחקת טוב יותר אפילו. הרבה יותר. כן. נשדד בזמן שדוגלס לואיז היה בארוחת ערב עם יובל אחרי הניצחון על לאציו, והיא הייתה בבית מלון עם קבוצת אנשים לקראת משחק נגד אינטר. באו שודדים, לקחו להם 11 שעונים, אני לא יודע מה יש להם לעשות עם כל כך הרבה שעונים, אבל לקחה להם 11 שעונים בשווי של 500 אלף אירו. לא יודע איזה שעונים יש להם שם. זה לא הרבה האמת, 11 שעונים, אני מכיר כאלה שיש להם שעון אחד בשווי של 500 לפיור. והם דייקנים כאלו שלא? זה לא עוזר להם לדייק. טוב, אגב, זה קרה בעבר לאנחל דיבריה, למויזקן ולקאיו ז'ורז'י, שפרצו להם לבית בטורינו. דבר אחר, עוד בדבר אחד שמצאתי זה, סיפרתי לך על קומו, שהיא שיחקה מול פארמה. מי היה ביציע? זהו, אז תקשיב, מתברר שקומו, תראה, תמיד דיברנו על זה שקומו זה פרויקט מעניין. והבעלים שלהם הוא הכי עשיר באינדונזיה או משהו כזה. הוא היה ביציע דרך אגב, ראיתי אותו. הוא בא, אז למה הוא בא? כי, כי היו כוכבי הוליווד שם. אני אגיד לך מי היה שם, היה שם יו גרנט, מנוטינגיל וכל זה. מנוטינגאם. נוטינגאם, <laughs> כן. כן. ואנדרו גרפילד, שהוא משחק את ספיידרמן, okay. היה שם, בלי המסכה, היה רגיל, ככה חשוב. והייתה קייט בקינסייל, יס, מפרל הרבור, שיחקה בפרל הרבור, ומתברך שג'ורג' קלוני, היה לא צריך במשחק לבוא, הזה, לא, הוא היה במשחק אחר, היה משחק אבל אחר. הוא בא, ראה שכיף לו, קנה דירה שם, בקומו. סתם ככה. ככה. דרך אגב, אני ראיתי את המשחק, ויש שם קטע אחד מדהים, שיש קרן בצד כן. אחד של המגרש, כן. שאתה רואה את האגם. <laughs> באמת, <laughs> המגרש כנראה ממש על האגם, כן. כמו בוונציה, ששם זה אפילו באים, על באים בתעלה, השופטים באים בסירה כזאת, <laughs> אתה רואה שיש קרן. ובין היציעים, יש מין מרווח כזה בין היציעים, ופתאום רואה את הוג... אתה רואה את האגם האחורנית. מדהים, מדהים. מדהים, מדהים. דבר אחרון שאני אספר לך, זה על מריו בלוטלי. האם הוא בדרך לגנואה? זאת השאלה. אני הרשאלה. אגיד לך על מריו בלוטלי. נו, תספר. <laughs> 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 מה, זה הזוי, כי זה נראה לי, או שהבן אדם טעה, או שאני צריך עוד לבדוק את זה. אני לפני יומיים, אתה יודע שאני גם מאמן במקרה. כן. ולפני יומיים... לקראת חלון העברות של ינואר, יש מלא סוכנים מאירופה שמתחילים עכשיו לשאול אותך מה, מה אתה מחפש לינואר, נפתח חלון העברות של ינואר, אבל אנחנו כבר אוטוטו בנובמבר וכבר מתחילים להתעסק. קבל הודעה לא מסוכן, אני לא יודע מי זה הסוכן הזה, זאת אומרת זה מישהו שבקשר איתי, אבל אני לא זוכר מאיפה הוא, מספרד או מאיזה מדינה אירופאי. ושאל אותי מה אני מחפש, אמרתי לו שאני עוד לא יודע, אבל כנראה שאני אצטרך חלוץ או משהו כזה. הוא אמר לי, אוקיי, אחרי יום אני רואה ממנו הודעה, ומופיע לי מריו בלוטלי. הוא מציע לך את מריו בלוטלי? הוא מציע לי את מריו בלוטלי לנוף הגליל. לא מאמין. אני לא צוחק, אני אראה לך את זה בפלאפון שלי, הוא שלח לי את מריו בלוטלי. ויש לו מקום בנוף הגליל, אמרו בולטלי? יש לו מקום. יש לו מקום. יש לו מקום. אני לא יודע כמה כסף יישאר בעיר אחרי שהוא יגיע, אבל יש לו מקום. תקשיב, אם זה יהיה אמרו בולטלי אצלך בנוף הגליל, זה סגירת מעגל, כי אתה אימנת את נבחרת ישראל הצעירה נגד איטליה, ומהרו בולטלי נתן איזה גול מאיזה 700 מטר, נכון? נתן צמד, לא נתן גול, הוא נתן צמד. צמד? 3-1, הוא נתן צמד והבטה אז זוכר את אבטה? אבטה? ואלה, רגנסיו אבטה. הוא נתן את השלישי, אבל בלוטלי נתן שני גולים אדירים, כן? יפה. אבל זה שיא, תשמע... תשמע... תשמע, זה תשמע. מראה על העולב של בלוטלי, לא? שהם... לא, מה, תשמע, בלוטלי מוזכר עכשיו בשלוש ארבע קבוצות בסריה, לפי דעתי הסוכן הזה קצת התבלבל, לא בלוטלי. <laughs> אז רק נסיים את הקטע של בלוטלי. אה, הוא בלי חוזה מאז יולי האחרון, מאז שהוא שוחרר מידי מספור. והנשיא של גנואה, אלברטו זנגרילו, הוא מעריץ את בלוטלי, והוא אמר שמבחינתו הוא החלוץ האיטלקי הכי טוב שהיה לאיטליה ב-20 השנים האחרונות, ושהוא מוכן לקבל אותו בכל תנאי וכל זה. אבל מה הבעיה? שהנשיא של גנוע הוא לא הבעלים של גנוע, אז הוא לא קובע. הוא, הוא נשיא כזה. אז בינתיים בלוטלי ממתין להחלטה של המועדון, הוא בן 34, ולא שיחק באיטליה מאז 2021, מאז ששיחק במונזה. זאת אומרת, בלוטלי היום קיבל הודעה מהסוכן שלו, תקשיב, יש לנו שתי, הוצא, שתי הצעות. יש איזו קבוצה קטנה, קוראים לה גנוע. ויש איזו קבוצה קטנה, נוף הגליל. כן. תחליט. הרפתקה חדשה. כן. אני לא חושב שאפשר להתעלות על, על, על הסיפור הזה שלך. סיפור גדול. יפה. זהו, עד כאן. עד כאן הסיכום שלנו. נמשיך כמובן ללוות את הסריה נוסטרה, את הליגה שלנו. גם uh, בהמשך. תודה רבה שהייתם איתנו. תודה, מוטי. תודה אה. לך. ביי.